אז אנחנו ממשיכים בסדרה של קבלה והלכה. הנושא שהבאתי היום הוא טומאה וטהרה. זה קצת מתחבר למה שלמדנו בשבוע שעבר עם הנטילת ידיים, אבל היום זה משהו שונה. אנחנו נתחיל בכל השאלה של איך נוצרה בכלל טומאה בעולם, מה המהות שלה, מה הפירוש של טומאה. ונבין ככה את ההסבר העמוק של הטומאה, ומתוך כך גם את הטהרה. אני חייבת לומר שזה לא יהיה בשיעור אחד, זה יהיה כנראה לפחות 2 וכנראה 3. אז אנחנו נתחיל היום בהסבר אחד שהוא מאוד יפה, שהביא אותו השם משמואל. הוא מסביר לנו איך נוצרה בעולם אפשרות של טומאה. אז אני קוראת. ויש לומר, דהנה ידוע, דצורת האדם ומהותו היא לחבר את שני העולמות, עליונים ותחתונים. האדם הוא מורכב מהעליונים והתחתונים, הנפש מהעליונים והגוף מהתחתונים. ובמשך גופו מהתחתונים נמשך ונגרר אחר הנפש מהעליונים, בזה עצמו הוא עושה פעולה בכל הבריאה, להיות נמשך התחתון אחר העליון ממנו, מסייפא דכל דרגין עד רישא דכל דרגין. מה אומר לנו? עצם זה שהאדם הוא מושך את הגוף שלו אחרי הנשמה, בזה הוא מצליח לחולל בכל העולם איזשהו שינוי מאוד גדול לטובה, שכל העולם כולו מתעלה ברוחניות שלו, מהדרגה הכי נמוכה עד הדרגה הכי גבוהה. וכן האדם מעוטד להיות, זאת אומרת הוא עתיד להיות, הולך ונמשך מדרגה לדרגה, חלק הנקלה שבו, החלק הנמוך, אחר החלק הנכבד שבו, להיות כמוהו. זאת אומרת, הגוף שלנו יהיה אמור להיות רוחני יותר. ועל כן לא היה אדם מעוטד למיתה. האדם הראשון לא היה אמור למות. אין הפירוש שהיה נשאר לעולם בזה העולם הגשמי, כי אין זה שבח. זה לא שהיינו חיים לנצח כמו שאנחנו עכשיו, רק ממשיכים בלי למות. לא, זה לא שבח. אלא שהיה חלק הגוף נמשך אחר הנפש, והיה עולה יחד עם עלות הנפש בלי פירוד. מה הייתה התוכנית או הייעוד של האדם? להיות משהו דומה למה שהיה לנו עם אליהו הנביא, שהוא לא מת, הוא רק עלה והתעלה. הגוף שלו נעשה יותר רוחני. הוא לא מת, גם כתוב את זה על חנוך, אותו דבר, שהוא לא מת. אך האדם הראשון עשה היפוך תעודתו, תעודה משון ייעוד, הוא הפך את מה שהוא אמור לעשות. למשוך התחתון אחר העליון, הוא לא עשה את זה, אלא הניח דעתו של הקדוש ברוך הוא והלך אחר דעתו של נחש. הוא משך חלק העליון אחר חלק התחתון, ובזה הפסיק את חבל הכוסף, ההשתוקקות, להיות חלק התחתון שבו נמשך אחר העליון. האדם הוא ניתק את התוכנית הגבוהה הזאת, הרוחנית הזאת, האלוקית הזאת, שגם הגוף שלו יתקדש ויתעלה, אלא הפוך, הוא משך את הנשמה למטה. ובזה, את זה קראנו, וכאשר נתבקש חלק העליון שבו, זאת אומרת הנשמה, לעלות, כמו שנאמר בקהלת, והרוח תשוב אל האלוקים אשר נתנה, הנשמה עולה. מה קורה לנו עם החלק התחתון? בהכרח נעשה פירוד בין הדבקים. קודם כל תנסו לדמיין שגוף ונשמה, ההדבקה הזאת ביחד זה משהו שהוא לא אפשרי, רק הקדוש ברוך הוא עושה את זה, כי משהו הכי רוחני, עם הכי גשמי, עפר מן אדמה, זה לא אפשרי. אבל מה שקורה, הגיע הזמן, הנשמה עולה למעלה, עכשיו היא כבר לא מושכת איתה את הגוף, הגוף חוזר חזרה לאן שהוא היה בו, יורד הכי נמוך שיכול להיות, וחלק התחתון נשפל עוד למטה, הכי נמוך שיכול להיות, וזה עניין מיתה לשון השפלה ונפילה, כמו שנאמר בזוהר הקדוש. ולעומת החלק העליון שיצא ממנו, תנסו לדמיין שהגוף שלנו נשאר כמו משהו חלול, משהו ריק, יצאה ממנו הנשמה, מה נשאר? כלי ריק. נשאבו בו כוחות הטומאה, שהם להפך מחלק העליון שיצא ממנו. מה הוא אומר לנו? איך נוצרה טומאה? ברגע שהאדם חטא, נוצרה אופציה של מיתה, הנשמה והגוף נפרדים אחד מהשני, הגוף נופל לשיא הנמיכות שלו, ואז משהו חשוב לומר, הכוחות של הטומאה, איך שרוצים לקרוא לזה, של סטרא אחרא, אין להם כוח בפני עצמם, אין להם קיום עצמאי, הם רק יונקים ושואבים מהקדושה. זה היה מצרים שישראל היו שם, כל מקום שאם אנחנו לא נאפשר להם הם לא יוכלו להיכנס. ואז מה שקרה, ברגע שהגוף יתרוקם, תנסו לדבר ככה, שואב אבק כזה, מוציא את הנשמה, מיד, מה זה סליחה? זה מוציא משהו חלול והם נדבקים. בדיוק, הם כאילו נמשכים, נשאבים לינוק את הקדושה, מתוך הגוף הקדוש. אין קיום
בזכות עצמם. לגמרי, והגוף שלנו באמת קדוש, כי הוא היה כלי לנשמה. זה חשוב להדגיש את זה, כי לפעמים יש לנו תחושה שהגוף זה משהו מלוכלך, טמא, לא, הגוף הוא קדוש, ולכן ככל שהוא קדוש יותר נשאבים אליו יותר כוחות של טומאה, הוא יותר צריך להישמר. כי הנפש של ישראל טהורה היא, וממקום עוז וחדווה ונהירו דאנפין, אור פנים, ומקור החיים מוצאה. מאיפה היא באה? מכיסא הכבוד. נשתאב בו דבר שהוא להפך, דהיינו כוחות הטומאה. בסדר? לתוך הגוף הזה נשאבים כוחות הטומאה. וטומאה היא לשון טמטום, טמטום זה אטימה. כמו שבזוהר כתוב שצרעת נקראת סגירו, כאילו סוגרת את האור האלוקי מלהיכנס לאדם המצורע, שהוא טמא. כמו שדייקנו ונטמטם בם, בסדר? נטמטם זה במקום נטמטם, אז זה טמטום, זה טמטום לב, זאת אומרת הלב אטום, ומראה שחורה, וחשוכין דאנפין, חשיכות פנים, הפך מהארת פנים, והיעדר חיות, כל זה נגרם לנו מהטומאה. וכמהות כוחות הטומאה שנתהוו מחמת הפירוד, גורמות נמי גם באיש הנוגע או הבא אל האוהל פירוד והפסק להיות נמשך החלק התחתון אחר העליון. גם אדם שנטמא הוא בא לאוהל של מת, הוא נוגע במשהו מת, זה גורם גם אצלו איזושהי את הפירוד הזה, את הטומאה הזאת. כאילו אמנם זה פחות מהמת עצמו, אבל אותו האדם שנטמא הוא בדרגה אולי יותר נמוכה, לא משנה, אנחנו לא נדבר כרגע על הנושא הזה, אבל זה גורם בו משהו, את החשיכה הזאת. ומזה בא היעדר חיות הקדושה, לא, את זה קראנו, סליחה, נכון? לא קראנו. ונפילה ומראה שחורה. ושימו לב עכשיו איזה משפט מדהים זה, אני לא יודעת כמה פעמים קראתי אותו ותמיד זה מצמרר אותי מחדש. ואף שאין לנו מרגישים כל כך, הלא אנחנו מעודנו טמאי מתים, נולדנו לעולם של הטומאה. למה? כי טומאת מוות, אין לנו פרה אדומה, אנחנו נולדנו לתוך העולם הזה. ואנו דומים לאיש שנולד במרתף חשוך, ולא ראה מאורות מימיו, שנדמה לו שאין למעלה מהחושך הזה. כך אין לנו מרגישים הפרש החיות, ונהירו דאנפין, אור הפנים, שהוא באיש טהור מטומאת מת. אנחנו לא יודעים מה זה, אנחנו יכולים לקרוא את המילים האלה, זה נשמע לנו מושגים נחמדים, אבל אנחנו לא מבינים מה זה. אנחנו חיים בעולם של חושך, ועצבות, ומרירות, וכאב, בגלל הטומאה. נולדנו לתוך טומאת מתים. לגמרי, נולדנו לעולם הזה. עכשיו הוא מסביר, שנהדר, אוקיי, כמו שאנחנו כולנו היום, ובזה יובן מה שכתב המערכו, רבי חיים ויטל בשער הקדושה, שהיעדר אפר פרה אדומה גורם לנו היעדר נבואה וסילוק רוח הקודש. בסדר? שאין רוח הקודש שורה, אלא מתוך שמחה. אנחנו היום במצב של חושך, של מרירות, של כאב, עצבות. בסדר? זה ממש על קצה המזלג, איך נוצר בכלל, איך נוצרה בעולם טומאה. בסדר? מה זה קשור שמחה כי הטומאה עוטמת אותנו מהאור האלוקי. אנחנו לא מאפשרים לו כאילו להגיע אלינו, אנחנו חסומים. נכון? אני בדיוק עכשיו עוסקת באיזו תשובה אחרת למישהי ששאלה אותי. השמחה היא בעצם יכולה לפרוץ את הנושא של הטומאה, זה מה שאת אוקיי. דרך השמחה אני יכולה להגיע יותר לחיבור בינינו לקדוש ברוך הוא. כן, אוקיי. כרגע המצב הוא שאנחנו חסומים. נכון שיש כל מיני דרכים, אבל את החסימה הזאת אי אפשר לנתק. היו גם בעבר. דרגות בחסימה. נכון, בסדר, אוקיי. אז מה אומרים על השמחה ועל השכינה? לא, קודם כל זה נכון, זה נכון קודם כל, אבל נניח, גם זה קשה לי להגיד כי אנחנו נמצאים עכשיו בחזרה, בסוג של, התחלתם בגאולה כבר הרבה זמן, אז ככל שהגאולה מתקדמת אז גם רוח הקודש לאט לאט חוזרת אלינו. עכשיו באמת שימו לב, אנחנו מחפשים את הדבר הזה, יש צמאון כל כך עמוק, אז מנסים לחפש את זה בכל מיני תורות ומקומות של חוכמות שהם אפילו של טומאה לפעמים, שנמצאות בכל מיני מקומות. למה? כי הנשמות שלנו כבר מתכוננות לזה, למקום הזה. אבל הטומאה באופן כללי גרמה לנו לירידה מאוד מאוד גדולה במפגש היומיומי עם הקדוש ברוך הוא, בלהרגיש אותו איתנו. כמה פעמים אנחנו מרגישים שאנחנו מתפללים, אנחנו מדברים איתו, צועקים, בוכים, וכאילו אין אף אחד בבית. הוא כאילו, כתוב שנפסקה מחיצה של ברזל בינינו בין אבינו שבשמיים. אז הטומאה הזאת היא לגמרי מביאה את המקום הזה של הניתוק, של הפירוד. הוא נמצא, לפעמים צריך להקשיב דק דק ולשמוע אותו. אבל, מה? אבל הטומאה זה מה שהיא גורמת. אז איך מחזירים את זה בשמחה?
שמחה, כאילו זה הכל על הדבר הזה. זה אולי, נגיע לזה בסוף, בסדר? נגיע, אם לא היום אז שבוע הבא, אמרתי בהתחלה שזה יהיה לפחות 2 שיעורים, אם לא 3. וזה ממש ככה קצה המזלג, אני מנסה ככה, כי זה ספר, אני כותבת ספר שכבר הוא איזה 300 עמודים, אז אני מנסה לצמצם את זה ככה למינימום. אוקיי, אז זה דבר אחד. עכשיו אור החיים מסביר לנו משהו מאוד מעניין, על ההבדל בין מת יהודי ומת גוי. אז הוא מביא משל מאוד מאוד יפה. והתבאר העניין, על פי מה שאמרו בפרק בתרא דנזיר, ופסקו הרמב"ם, פרק א' הלכות טומאת מת, שאין הכותי, כותי זה שם לגויים, נעשה טמא מת, והנה ההבדל שבו הורמו עם בני ישראל משאר הגויים הוא באמצעות קבלת התורה. שזולת זה הנה ככל הגויים בית ישראל. מה הוא אומר? גוי הוא בדרגה פחותה מיהודי. למה? הוא אומר קודם כל בגלל קבלת התורה. תכף נסביר מה היה, אני לא יודעת אם הבאתי לכם, אם לא אני אסביר בעל פה. התורה חילקה בין ישראל ובין העמים, כי עד אז היינו כמו כולם, לא היה לנו משהו מיוחד. והוא אומר זה שבגוי הוא לא נטמע, ואחר כך הוא גם יגיד, הוא גם פחות מטמא, זה קשור לזה שעם ישראל קיבל את התורה. כי על ידי שקיבלו התורה, נעשו עם בני ישראל דבר שהרוחנים השפלים תאבים להידבק בהם. עצם זה שאנחנו התקדשנו והתעלינו למקום כל כך גבוה, זה אוטומטית מושך סכנות. להיותם חטיבה של קדושה עליונה בחייהם וגם במותם. זה שהנשמה שלנו עוזבת אותנו, זה לא הופך אותנו כבר לאפר מן האדמה וזהו, אלא יש פה איזושהי משיכה לכוחות האלה. בחייהם, שבנוגע במת, או יעהילו עליו וכדומה, תדבק בהם הטומאה שבמת. כשאנחנו בחיים, אנחנו נטמעים. ולא תחפוץ להיפרד, אם לא בכוח גדול אשר חקק השם במצווה האמורה, בעניין של פרה אדומה. שעל זה לא נדבר היום, נדבר בעזרת השם בשיעור הבא. בסדר, הוא אומר, האדם החי שהוא נטמע, מדובר כרגע על מת, כי זה הטומאה הכי זה אבי אבות הטומאה, יש עוד טומאות שנדבר עליהן, אז יש דרך מסוימת להיטהר, כי אם לקוחות האלה לא עוזבים אותו. ואמרנו את זה, רגע. רגע, זה עדיף לא ללכת בבית קברות או משהו? סליחה? עדיף לא ללכת בבית קברות? האמת כן, קודם כל כן, הארי ממש דיבר על זה. לא רק אנשים באופן כללי. כן, כן נשים. אז לא מדבר על נשים, טוב, אתם מקדימים את המאוחר, אני לא מתאפקת. עושים האבן החברה שלי בשבוע, שנייה, אני תכף אענה לך על זה. לגבי נשים, מה שהזוהר אומר זה נשים באופן כללי, אבל כבר אצל הראשונים, עוד לפני הראשונים, דיברו מאוד מאוד, הזהירו מאוד גברים ואמרו לטבול לפני שהולכים לבית הקברות. בגלל הטומאה שיכולה להיות אצל גברים באופן מאוד תדיר, אז תיזהר כי זה מסוכן. ובעקבות זה אסרו גם אנשים נידות. אין לזה שום מקור, לא בזוהר, לא בארי, שזה מרתק. אז זה סתם ככה על קצה המזלג, כי פיתיתם אותי לדבר. לגבי זה, אני אישית משתדלת לא ללכת כשלא חייבים. אבל, אוקיי, אז נגיע לזה, אני מקווה עוד היום. אוקיי. ובמותם, הוא דיבר על שנטמעים בחייהם, עכשיו במותם, גם כן תתרבה הטומאה, כי אומרם ז"ל בפסוק, אדם כי ימות באוהל וכולי, ישראל מטמאים באוהל, ואין אומות העולם מטמאים באוהל. מת, גוי, לא מטמא באוהל. אם הם נכנסים לבית או לבית חולים, או אפילו מתחת לעץ, שיש מתחתיו מת גוי, הוא לא מטמא את מי שנמצא לידו. מת גוי לא מטמא? לא, באוהל, במגע הוא כן מטמא. הוא בדרגת... באוהל זאת אומרת במקום מסוים. אוהל זה שיש מעלינו משהו... נכון. אבל מת יהודי מטמא. כן, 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 בוודאי. יהודי אוהל, אז סוגר. איך אתה טס במטוס? זו שאלה מאוד גדולה לכהנים. דרגים של יהודים לזה, אבל בואי אין להם שום משמעות. לא הבנתי מה אתה אומר. בית עלמין של גויים? כן. אין שום משמעות, מותר לקרוא לא, אבל אם יש אוהל אז זה מטמא. לא, סליחה, זה לא מטמא. לא, רגע, אוקיי. יש מחלוקת בגמרא. שנייה, מה שאתה אומר, רשב"י אומר שגוי לא מטמא, אבל נפסק להלכה שגוי מטמא. לא באוהל, אבל במגע למשל הוא כן מטמא. במגע, אבל לא באוהל. לא בית עלמין. לא, אמרתי, באוהל רק יהודי מטמא, אבל יש טומאה בגוי, אבל יותר פחותה. מהסיבה הנה, תכף נקרא. הוא כותב משל מאוד יפה, אני לא רוצה לקלקל. אוקיי, וכבר המשלתי במקום אחר, עניין זה לשני כלים שהיו אצל בעל הבית, אחת מלאה דבש ואחת מלאה זבל. הוא פינה אותם והוציאם לחוץ מהחדר. אותה שהייתה מלאה בדבש, מתקבצים לכל הזבובים והרמסים,
ואותה שהייתה מלאה זבל, אגם שיכנסו לה קצת מהרמסים, לא ישווה לשל דבש, נכון, יש לנו שני כלים, היה בהם, זאת אומרת, יש עוד קצת רשימו, הוא לא שטף את זה במים, הוא רק רוקן, אז לאן מתקבצים ובאים כל החרקים והזבובים לדבש? כמו כן, אדם מישראל שמת, להיותו מלא קדושה המתוקה והערבה, בצאת הנפש ונתרוקן הגוף, יתקבצו הקליפות לאין קץ, שהם כוחות הטומאה, התאבים תמיד להידבק בקדושה, ליהנות מהערב. ולזה יטמא באוהל, לכן הטומאה שלו יותר חזקה. אם מישהו היה בן אדם צדיק או רשע, כאילו זה הבדל ממי שיותר טומאה אחר כך? כן, אני לא אדבר על זה בשיעורים האלה. יש, מי שהולך על פי הקבלה, אומר שצדיקים לא מטמאים, ולכן מותר ללכת לקברי צדיקים, גם כהנים, יש ממש שתי אסכולות. מי שהולך לפי הקבלה, אומר שצדיקים לא מטמאים. אבל זה נשמע הפוך, כאילו אם היה פה הרבה טוב, אבל עכשיו... נכון, אז זהו, אני לא רוצה להיכנס לזה, כי זה באמת, זה ממש נושא בפני עצמו, זה אישו. חיים, צדיקים באמת אותם קוראים חיים. כן, בגלל זה, נכון. נגיד, גם הארי, הוא ממש, הוא מורה שם לתלמידים שלו, הולכת להשתתח על קברי צדיקים, אבל לא אם הם בתוך בית הקברות. כי אם קבורים שם גם אנשים רשעים, אז זה מסוכן למי שבא לשם. אז אני לא רוצה להיכנס לזה, כי זה כבר ממש... בצפת זה מרגיש טוב, הבית קברות. מה, סליחה? בצפת זה מרגיש כאילו נקי. יש משהו ממה שאת אומרת, נכון? בסדר, כרגע זה לא הנושא שלנו, כי זה פשוט הרחבה ממש גדולה, אז אני לא רוצה להיכנס לזה, אני רוצה לעבור על הסדר כדי לתת תמונה כללית. אוקיי. מה שאין כן מי שלא מזרע ישראל, להיותו משולל מהקדושה, אין כל כך התקבצות הטומאה, אלא חלק הממית הנדבק בגוף, ואשר יסובב הכל הוא התורה. כמו שאמרנו, מתן תורה הוא עשה את ההבדל הזה. עוד לא הסברנו איך זה קרה, אני רוצה לבדוק אם הבאתי לכם, ואם לא אני אגיד את זה עכשיו בעל פה. שנייה. לא הבאתי את זה, נראה לי שזה בשיעור הבא. מה קרה? כתוב, אני לא ארחיב כי אנחנו נדבר על זה בעזרת השם בהמשך. היה לנו את מה שהאדם היה עתיד להיות בבריאת העולם, הוא חטא ונכשל ונפל עם האכילה של עץ הדעת טוב ורע, הערבוב הזה, ואז נפל. מה שקרה אחר כך היה ניסיון לתיקון, כאילו מועד ב', מתי זה קרה? במתן תורה. וכתוב יש המון מדרשים, נדבר על זה בהמשך, שעם ישראל שעמדו תחת הר סיני, פסקה זוהמתם, הזוהמה של הנחש של החטא בגן עדן. אבל הגויים שלא עמדו תחת בהר סיני, לא פסקה זוהמתם, הם נשארו עדיין במצב של אחרי החטא. אבל מה קרה? כולנו יודעים איך זה נגמר. היה את הנפילה עם חטא העגל, ואז עוד פעם הם נפלו למקום שהם היו בו לפני כן. מה זה אותו דבר? כן. חטא העגל וחטא האדם? כן, ממש, ממש. זה ממש, אני לא מרחיבה כרגע כי זה מיועד להיות בהמשך. אבל מה שקרה... חטא הדבר, שם זה משווה לעבודה זרה? אני לא יודעת אם להגיד... חטא העגל זה עבודה זרה, כאילו... גם זה, אני לא בטוח, יש המון שיטות. נגיד רבי יהודה הלוי אומר שזה רק חיפשו דרך יותר מוחשית לעבודת השם. כאילו, אני לא נכנסת לזה, כי שוב, אנחנו פשוט נתפרס מאוד מאוד בגלל זה. ואני ממש מתפתה לענות על כל שאלה, אני לא יכולה לשתוק. אבל בגדול, היה פה כאילו ניסיון לתיקון, ובום, נפילה חזרה. כתוב במסכת שבת, נראה בגמרא, שבת, קפה אולי? לא יודעת. שהקדוש ברוך הוא בא מלאך ועתר לכולם עטרות לראשם, ואז, נכון, וינצלו מידיהם, ואז אחרי שהם נפלו, הורידו להם את הכתרים מהראש. כאילו, ואז יש גם פסוק מתהילים, אכן כאדם תמותון. זהו, עכשיו אתם חוזרים להיות כמו האדם, עם אותו החטא שלו, ואתם חוזרים להיות בני מיתה, בני מוות. כתוב לפני זה, שבכמה מקומות, שאלמלא הם חטאו, כתוב חירות על הלוחות, יש פה דפים, חרות על הלוחות. מה זה חרות? חרות מהגלויות, חירות ממלאך המוות. זאת אומרת, עם ישראל, כשהוא הגיע למעמד הר סיני, הוא היה בעצם בדרגה, במדרגה של להינצל מהיותם בני מוות, של הדין שנגזר עליהם בגן עדן. וכמו שאנחנו יודעים, הם נכשלו וחזרו למצב שהיה שם. יחד עם זאת, הם קיבלו את התורה, ואז הם הגיעו לאיזו מדרגה יותר גבוהה, לעומת שאר עמים שלא היו שם. אז זה דיברנו קודם כל עכשיו על מוות, טומאת מת אצל ישראל, פחות מזה אצל אומות העולם. עכשיו יש לנו עוד שאר הטומאות, כמובן לא נסיים היום את הכל, אני אדבר עכשיו רק על טומאות היוצאות מן הגוף, בשיעור הבא בעזרת השם נמשיך עם שאר הדברים. אז רק אפשר ששם? כן. זאת אומרת שבמעמד הר סיני, אפילו שהם חטאו, והם חזרו להיות כמו בחטא האדם,
בכל זאת הגוף שלהם עדיין היה מקודש, יותר מהטומאה, יותר מגדול. נכון, עדיין נשאר בגלל קבלת התורה. הרישום של הקדושה של הר סיני. נכון, ומשם נכון. התחילה בעצם הקדושה של ההבדלה. היהודי. נכון, נכון. ומשם התחילה ההבדלה. כן. אוקיי, אומר לנו הכוזרי, משהו מאוד יפה. הוא אומר לנו על הטומאה, אבי אבות הטומאה, זה מת, או מת יהודי אפילו. ואז הוא אומר לנו בעצם כל שאר הטומאות זה איזושהי נגזרת, זה איזושהי מדרגה של מוות. אני קוראת בלשונו, אפשר שתהיה הצרעת והזיוות תלויות בטומאת המת, כי המוות הוא ההפסד הגדול. המוות זה הטומאה הכי גדולה, גוף שלם שהתרוקן מהנשמה. אז הוא אומר, כל הטומאות האחרות זה סוג של מוות בדרגה יותר קטנה. והאיבר המצורע כמת, איבר של מישהו שמצורע הוא כאילו מת האיבר. והזרע נפסד, כן, מפני שהיה בעל רוח טבעי, מוכן להיות טיפה שיהיה ממנה אנוש, והפסדו כנגד כוח החיות והרוח. ואיננו משיג בהפסד הזה לרוב דקותו. אנחנו לא מצליחים כל כך להבין. מת, אנחנו מבינים שמת זה מת, זה משהו קשה, זה כואב, זה טומאה גדולה. יש טומאות שהן יותר קלות ואנחנו מתייחסים אליהן כאילו אלה החיים שלנו. אנחנו לא מבינים שיש פה שורש מאוד מאוד עמוק של טומאה. אני לא אגיד את זה בשיעורים האלה, אם תרצו אפשר להרחיב. כמו שאמרתי, אני כותבת על זה ספר שלם. אז כל המשמעות פה שאלמלא חטאו בעץ הדת טוב ורע, לא היינו במצבים האלה של הטומאות, אוקיי? אז אם תרצו, נרחיב בהמשך. מבינה משהו מסוים, מה שאת אומרת, שדוגמה צרה, במקום באזור הנגוע, כלומר, מפה אנחנו יכולים להבין שהנשמה, יש חיות בכל עבר ואיבר. לגמרי, כן. אז ברגע שיש, לדוגמה צרה, החיות של המקום הזה נעלמת. לגמרי. זה מה שאמרתי. זאת אומרת, החיות הזאת בעצם הנשמה היא נמצאת בכל עברי הגוף. בכל תא. בכל תא. נכון, מה שאמרנו, הזוהר קורא לצרת סגירו. המקום הזה סגור, אור האלוקות לא נכנס לשם. זה האטימה שדיברנו עליה. נכון. יש שם חידלון. בדיוק, כן. עכשיו, בעזרת השם, שיש מצב של צרת, אז יש גם ריפוי. אז ואז כאילו כן חוזרים להערה. אבל ברגע שיש את החולי, אז יש שם סוג של מוות. מה, סליחה? זה באמת ככה. נכון, נכון. כן, כן. ואז יש את הפגיעה, פיזית. אוקיי, אז זה אמרנו דבר אחד, עוד סוג של הגדרה כללית, כל הטומאות האחרות, הן נגזרות מהחטא הראשון, שעוד לא הסברנו לגמרי איך זה קורה על כל דבר ודבר, הבאנו דוגמאות, בסדר? זה מה שאומר לנו הכוזרי. נראה לך כל החטאים זה בשורש של החטאים? של החטא הראשון? לא, אני עכשיו קוראת משהו שלא. יש, כל הטומאות הן נגזרות מזה, תכף נרחיב עוד קצת, חוץ מזב ומצורע, שזה קשור גם לחטא פרטי של האדם. אמרנו שבן אדם מת זה אבי אבות הטומאה. נכון. אז מצרים נחשבה כאילו למות, כי עליהם אומרים שהם אבי אבות. לא, אומרים שהם ערוות הארץ, שהם המקום הכי נמוך. כאילו בני ישראל הגיעו למ"ב שערי טומאה, נכון. שהדברים הכי תנאים, ואם הם היו מגיעים לשער 50, הם לא היו מגלים. נכון, נכון. כאילו זה המקום הכי תנאים. אני לא יכולה להגיד לך, אבל קודם כל, תחשבי כאילו על כל הפולחן המוות שהיה במצרים, וכל העריות שהיו במצרים, כאילו זה המקום שהיה הכי נמוך מבחינה אנושית, תרבותית, רוחנית, לא יודעת איך לקרוא לזה. היה שם המון פולחן של מוות, בקברים עם פרעונים וכל זה. אז אני לא נכנסת לזה, אבל בהחלט כאילו היה שם, וכתוב שבגלל זה בני ישראל ירדו לשם בשביל לתקן שם. ואז כתוב, כמו שאמרנו, כשכאילו הם לקחו לסדרה אחת את כל הכוח, אז כתוב שבמדרש הם עשו את מצרים כמו מצולה שאין בה דגים, או בנוסח אחר מצודה שאין בה דגן. כאילו שאבו ורוקנו את הכל, את כל החיות ברגע שהם יצאו משם. וכנראה שהם הבינו את זה, בגלל זה הם לא רצו שהם ילכו. אז מבינים שכל עד עכשיו מבינים מה גורם מה. עד עכשיו מנסים אותם. נכון, נכון. עכשיו מבינים בדיוק מה אנחנו שווים. כן. בגלל זה. אוקיי, אז אני קוראת את המדרש ב4, רבי שמואל ורבי נחמן מתנלה, בשם רב אבדימי דמין חיפה. הוא אומר, יש פה משל, אני אגיד לכם כמו מה זה. לכהן חבר, אתם מכירים את המושג? בזמן בית שני היו אנשים שהם לא כהנים, אבל הם שמרו על טהרות כמו כהנים, ונקראו חברים. מה הכוונה? הם היו כל הזמן טהורים, כתוב שאפילו חולין, זאת אומרת, נגיד בשר עושים על המנגל, הם אכלו בטהרה כמו קודשים, כמו קורבנות.
יש בשר חולין ובשר קודשים. הם אכלו את זה תמיד בטהרה. וגם כל פירות הם אכלו כמו תרומה, כמו כהן שאוכל. מה? הניגו את עצמם כמו כן, הם רצו. עכשיו, אנחנו מבינים, תכף נגיע לזה, אני חושבת שהבאתי לכם את הרמב"ן הזה, שהטהרה יש בה, כמו שאמרנו, יש בה אור. אז הם רצו להיות טהורים. זה נקרא פרחי כהונה. לא, פרחי כהונה זה כהנים צעירים שלומדים ומתלמדים מה העבודה שלהם. זה ישראל, הם לא כהנים. אבל הם רוצים לקבל על עצמם את הטהרה כדי להרגיש את האור האלוקי בחיים שלהם. אז הם נקראים חברים. בסדר? זו הייתה תופעה כזאת בזמן בית שני. אז הוא אומר, דוגמה, כהן חבר. עכשיו תנסו לדמיין, כהן רוב ימיו, הוא לא עובד בבית המקדש, רק שבועיים בשנה. עכשיו, כשהוא מקבל מהשכנים שלו חלה, שמפרישים חלה, או תרומה, או כל מיני, אז הוא חייב לאכול את זה בטהרה. אבל אם לא, הוא יכול להיות טמא. זאת אומרת, תיאורטית. כמובן שהם משתדלים להיות כמה שיותר תיאורים. זה נורא יפה. המשנה הראשונה, מה יודעת, ממתי קוראים קריאת שמע בערבית? לא כשיש 3 כוכבים, לא. מתי? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן. מה זה אומר? ברגע שכהן קיבל ממני תרומה, הפרשתי מהתפוחים שלי, מהענבים, תרומה, הכהן אוכל אותה, איך הוא אוכל? רק בטהרה. ולכן, מתי הוא טובל? הוא טובל ונגמר היום, הוא טובל לפני כן, אבל נגמר היום, התחיל הלילה, מותר לו לאכול את התרומה. אז אומרים לי, בשעה הזאת אתה תוכל להתפלל ערבית. במקום להגיד, תתפלל לי כשיורד הלילה, לא. כאילו מזכירים לנו כל הזמן את העניין הזה של הטומאה והטהרה, וכהנים באמת היו בדרגה מאוד גבוהה של טהרה, גם שלא היו במקדש. אז יש לנו משל, לכהן שהוא חבר, והוא מסר לכהן עם הארץ, כיכר של תרומה. אמר לו, ראה שאני טהור, וביתי טהור, וכיכר שנתתי לך טהור. אם אתה נותנה לי כדרך שאני נתתי לך, מוטב, ואם לאו, הרי אני זורקה לפניך. זה משל. כך אמר הקדוש ברוך הוא לאדם. לאדם זה, ראה שאני טהור, ומעוני טהור, ומשרתי טהורים, ונשמה שנתתי לך טהורה. נכון, אנחנו אומרים, נשמה שנתתי בי טהורה, היא לא יכולה להתלכלך. אם אתה מחזירה לי כדרך שאני נותנה לך, הלוואי שנזכה, מוטב, ואם לאו, הרי אני טורפה לפניך. כל אלו בימי זקנותו, ככה הקדוש ברוך הוא אומר כשאדם זקן, אבל בימי בחרותו. אם חטא, לוקה בזיוות ובצרעת. לפיכך משה מזהיר את ישראל ואומר להם, איש כי יהיה זב מבשרו. זאת אומרת, כמו ששאלתם קודם, זב ומצורע, זה כן תלוי גם בחטא פרטי של האדם. בסדר? אני לא מרחיבה, אני רק נותנת ככה קפיצות, דילוגים. אז זה נושא אחד. רוב הטומאות שציינתי ושעוד נציין, זה לא חטא פרטי, זה חטא של גן עדן. וממנו בני האדם נהיו כמו שהם נהיו בני מוות, הם גם נהיו טמאים. זה בעצם מתנה, כי אתה יודע שחטאת. רק בזב ומצורע. כן, נכון. עכשיו, כתוב, אני לא הבאתי את זה פה, מצורע אנחנו מכירים הרבה שאומרים שזה הלשון הרע וכל זה, אבל יש המון חטאים אצל חז"ל שמביאים לצרעת. למשל גבהות לב, כל מיני, יש כמה וכמה מידות רעות שמביאות לצרעת. מי שזוכר את צרעת נעמן, יש כמה, אפילו על משה כתוב שהוא הצטרע, כשהוא דיבר לשון הרע על עם ישראל. אז כאילו יש כמה מקומות שהתורה והתנ"ך מספר לנו על מצורעים, ואנחנו מבינים כאילו למה זה קרה. עכשיו, במקום אחר, הגמרא מדברת, ואני לא רציתי להיכנס לזה, שהצרעת עצמה לפעמים זה סימן טוב, כאילו למשל כתוב שהמשיח יושב בשערי רומא והוא מצורע. בסדר? כן, הוא נקרא בר נפלה, בן הנפל. אני לא נכנסת לזה כרגע כי אני רק ממש בשיעור ראשון של סקירה של הצרעות. זב, אומרים שזה נגרם מחטאים שקשורים לעריות וכאלה. זאת אומרת, תכף אני אקרא את הפסוקים, זה לא המצב שאמור לקרות. זאת אומרת, יש מצבים שהם טבעיים ונורמליים מעצם זה שכולנו בני אדם וחווה. אבל יש טומאות שאנחנו מקווים שלא נהיה... שאדם מביא על עצמו. יפה, שאדם מביא על עצמו. אוקיי. טוב. אני עוברת לאלשיך הקדוש, שהוא ממשיך את מה שהקראנו בהתחלה מהשם משמואל, הוא רק נותן לזה עוד מדרגה. הנה הכל תלוי בך, ואין דבר נתקן עד שתתקן אתה. זה מדובר על האדם הראשון. ותיקונך, עודך בחיים, אי אפשר, אחרי שאכלת מעץ הדת, אי אפשר לעשות את התיקון שאתה בחיים. עד שתשוב אל העפר. והוא, כי אינך אתה מה שהיית תחתה, זהו, כבר התקלקלנו, הגוף שלנו חוזר להיות עפר. כי לא היית עפר, כי גם שנעשית מן העפר, הלא יצרך השם בעצמו, יצירה חדשה,
שיקנה בך בידיו. הוויה זכה וקדושה ספירית. הקדוש ברוך הוא יצר מהאפר משהו אי אפשר לדמות אותו לשום דבר אחר. אף בן אדם לא יכול ליצור דמות מאפר. אך אתה נסתלק ממך הספיריות ההוא, כי נכנסה בך זוהמת נחש, עד שכעת אפר אתה, משולל הקדושה, שנקנית בך כי פנה זיווך. האור של הפנים שלך התעמם. והוא מה שאמרו חז"ל, כי אחד הדברים שנתקלקלו הוא זיוו של אדם הראשון, שגם כי מעפר נעשה, נתעלה איכותו, והיה זך ובהיר, גם חומרו מעין רוחניות. אמרנו, הגוף נמשך אחרי הנשמה. ואתה, אפר אתה, כי נתעקר איכותך, נהיה אחור, כאפר על ידי זוהמת נחש, ואין לך תקנה לשוב אל הקודם. אתה לא יכול לחזור למצב הזה. עד אשר אל אפר תשוב, ושוב אעשך מן האפר משולל זוהמת נחש, כאשר עשיתיך מאז בכל השלמות שהיה בך כבראשונה. בסדר? והותה. הוא מסביר, עכשיו אחרי החטא, אנחנו לא יכולים לחזור רוורס, אלא רק בשלבים הבאים, בגלגולים הבאים. גם בגלגולים, שאנחנו מקבלים כל פעם הזדמנות חדשה. וזה מאמר שלמה בקהלת שציטטנו אותו מקודם בשם שמואל, וישוב ואפר... מה, סליחה? גם כשאדם בא בגלגול, עדיין יש לו פה הטומאה, כי זה בכל זאת, את אומרת שאין תקנה לטומאה הזאת עד, אין תקנה לטומאה הזאת עד, ברגע שהוא חוזר להיות אפר, נכון? ועכשיו אחר כך הוא הופך להיות נשמה שחוזרת לגלגול, וחוזרת שוב לטומאה של העולם הזה, אין, התורה שלא באה. אוקיי, אנחנו נגיע לזה בסוף השיעור, כאילו למצב הסופי, אוקיי? נכון, לדעתי, כי ככה חושבת, שרק בזמן של תחיית המתים, כל התומה הזאת תסתלק. אוקיי. אבל אמרת משהו על ייעוד, ממש את הייעוד רק דרך תמות או משהו? לא, בשם שמואל שקראנו, שהייעוד היה, כאילו, מה זה לחיות חיי נצח? לא ככה, כמו שאנחנו היום להמשיך ולחיות בלי סוף, אלא כמו שקרא עם אליהו הנביא, שהגוף התעלה אחרי הנשמה, הוא נהיה סוג של חיים בדרגה מאוד מקודשת. היום הוא אומר, אין לנו אפשרות כזאת, בגלל שבעקבות החטא מגיע הזמן שבו הרוח, הנשמה והגוף נפרדים, הנשמה חוזרת למקום שממנו היא באה, והגוף חוזר למקום שממנו הוא בא. זה כאילו בעצם המוות, ובעקבות זה איך נגרמת הטומאה, מה שקראנו עם אור החיים הקדוש. בסדר? אוקיי, נמשיך. אוקיי, אני חושבת שקצת חוזר, אז אנחנו נמשיך הלאה. אז הוא מסביר לנו בעצם איך המצב של הטומאה בעקבות החטא, מה המצב שלנו עכשיו שאנחנו בסוג של מוות, והתחלנו לדבר על איך כל מיני טומאות יותר קטנות בדרגות שלהם נגזרות כולן מהעניין הזה של המוות. אומר לנו השפת אמת, זה דומה קצת למה שקראנו מאור החיים, וזה משיבת נפש, אני לא רואה משיבת נפש של התורה, שמחזרת התשוקה והרצון, היא מחזירה לנו את החיים לנפש שלנו, שבאמת קודם החטא היה כל תשוקת האדם אל הבורא יתברך, כמו שנותן השכל, שכל פעולה נמשכת אחר הפועל והנברא אחר הבורא. אנחנו כאילו רצינו אותו, רצינו להידבק אליו, להגיע אליו, אך החטא מבדיל, ולכן התורה משיבת נפש. אומר לנו, כדי לחזור להשתוקקות הזאת, חזרה אל הקדוש ברוך הוא, זה באמצעות התורה. מי שזוכר, שלמדנו בהתחלה, שהאור הגנוז הוא גנוז בתוך התורה. זאת אומרת, בתוך התורה נמצא האור הזה של בריאת העולם, שהקדוש ברוך הוא שומר אותו. למה? שהרשעים לא יעשו בו שימוש לא טוב. אז זה תיקון לעץ הדת בעצם, עץ הדת טוב ורע, זה השם שלו, הערבוב הזה. אז זה עץ החיים, ואיפה זה? זאת התורה. אז זה כאילו מעורר בנו חזרה, וזה מחזיר אותנו למה שאמרנו על מתן תורה, שזה כאילו מרים אותנו מהדרגה הזאת של הטומאה, או לפחות ההשתוקקות של הנשמה. אוקיי, עד כאן הבאנו ממש מבוא קצרצר, אתם לא יודעים כמה התאמצתי ככה להתאפק. הנושא הבא שאני הבאתי זה על טומאה וטהרה, שזה רלוונטי אך ורק למקדש. מה שנקרא מקדש וקודשיו, כמו שאמרנו קודם, למשל שמפרשים חלה, שמפרשים תרומה, ביקורים, שאוכלים קורבן פסח, אוכלים מעשר שני, כל הדברים האלה, רק הם רלוונטיים לטומאה וטהרה, ובהמשך, אל תשאלו שאלות, אני אגיע עוד פרק אחר שיענה על זה. אז יש מאמר מאוד ידוע מירושלמי, שעל פיו נכתב גם מסילת ישרים, שיש איזה מדרגות, זריזות מביאה לידי נקיות, נגיד לידי טהרה, טהרה מביאה לידי קדושה. טהרה זה האמצעי שבעזרתו אפשר להגיע לקדושה. אי אפשר להגיע לקדושה בלי להיות טהור, כמו שאמרנו, זה סגור, זה אטום, בסדר? והיום אנחנו כולנו עם טומאת מת, כולנו כמו במרתף חשוך.
אז סדר טהרה מביאה לידי קדושה. בלי טהרה אני לא יכולה להגיע לקדושה, לא רק שאסור, גם אין לי אפשרות, כמו שאמרנו, חסומים. אוקיי, עכשיו הבאתי שתי תפיסות, ממש על פי הסטיגמות, ממש מאפיינות, אם כי יש גם הפתעה. אז הראשון שהבאתי זה הרמב"ם, והוא כבר מביא לנו איזשהו הסבר רציונליסטי, למה בעצם כל הדינים האלה של טומאה. בסדר, חכו, אחרי זה גם לסתור את עצמו, אני כבר עושה ספוילר. כבר ביארנו שהכוונה כולה הייתה במקדש, להתחדש בו התפעלות, לבוא אליו ושירא ויפחד. מה התכלית, מה המטרה של הטהרות? שהאדם לא יבוא למקדש כמו שאני מסתובבת בשוק או בקניון. כמו שאמרו, כמו שהשם אמר, את מקדשי תראו, לעורר בנו יראה חזקה בלב, התפעמות, שאני נכנסת פעם אז הריחוק הזה יוצר ממני איזה דיסטנס כזה. וכל דבר נכבד, כשיתמיד האדם לראותו, יחסר מה שבנפש ממנו, וימעט מה שהיה מגיע בגללו מן ההתפעלות. נכון? אנחנו, בסדר, עוד פעם ועוד פעם, זה לא מרגש כבר. כבר העירו חכמים על זה העניין, ואמרו שאין טוב להיכנס למקדש בכל עת שירצה, וסמכו זה לאומרו, הוקר רגלך מבית רעך. כאילו אל תבוא כל היום, כל היום. ומפני שהייתה זאת הכוונה, הזהיר השם יתברך הטמאים מלהיכנס למקדש עם רוב מיני הטומאות, עד שכמעט שלא תמצא אדם טהור, רק מעטים. באלו הפעולות תתמיד היראה ויגיע ההתפעלות המביאה לכניעה מכוונת. בסדר? אז כל המצווה הזאת של טומאה וטהרה, זה כדי ליצור לנו את הריחוק הזה את הדיסטנס הזה בדיוק, וההתפעמות הזאת והיראה שאנחנו באים למקדש. כי זאת המצווה של טומאה וטהרה, אינה נתלית רק במקדש וקודשה ולא בזולתם. הוא מביא פה פסוק על היולדת, בכל קודש לא תיגע ולמקדש לא תבוא, אבל לזולתם אין חטא עליו אם יישאר טמא כל אשר ירצה, ויאכל חולין טמאים כמו שירצה. אין איסור להיות טמא בחיי היום יום שלנו, ולאכול אוכל טמא, אנחנו לא קשורים ביום יום למקדש, ואין עם זה עבירה. ואנחנו, אין לנו טומאה וטהרה, אלא בקודש ובמקדש. אמנם אמרו יתעלם, הוא מביא פה פסוק בפרשת קדושים, והתקדשתם והייתם קדושים, אינם בעניין טומאה וטהרה כלל. לשון ספרה זו קדושת מצוות. לכן מה שאמר קדושים תהיו, אמרו זו קדושת מצוות. ומפני זה קרא עבירה על המצוות גם כן טומאה. נכון, הרבה פעמים בתורה כתוב מאכלות טמאים או דברים כאלה, זה לא טמאים, זה אסורים. שם עבודה זרה, גילוי עריות. אז מה הוא אומר פה? כל העניין של הטומאה זה משהו שהקדוש ברוך הוא רוצה למנוע מאיתנו את ההגעה השגרתית לבית המקדש. אוקיי, ומה זה התקדשתם, היו קדושים? זאת תקפידו על מצוות. גם רש"י באמת מפרש בדרך הזאת, אבל שימו לב, אותו רמב"ם, אומר לנו, קודם זה היה ממורה הנבוכים, פה מתוך, לא ספר, מצוות משנה תורה. הוא אומר לנו, אף על פי שמותר לאכול אוכלים טמאים ולשתות משקים טמאים, מותר לנו. דרך אגב, מי שזוכר, זאת הסיבה שבגללה אנחנו בליל הסדר מטבילים, נוטלים ידיים לפני שמטבילים, בסדר? את הקרפס. לפני שאוכלים את הקרפס, שטובלים אותו במי מלח, לימון, נוטלים ידיים בלי ברכה. למה? בגלל העניין של טומאת משקים. זה מאוד מעניין, אני לא אכנס לזה, אבל... הבנתי את המושג אוכלים טמאים ושתי טמאים. יש דברים... ברור. את לא מבינה מה זה? אם אדם טמא נוגע באוכל, אז הוא מטמא אותו. זה דרגת טומאה פחותה, אבל הוא טמא. אז כולנו, כל האוכל, כל מה שאנחנו... היום כן, כל מה שאת מבשלת... כן. היום כן. במושגים שדיברנו. כן. אבל, אז רגע, אז רק במקדש אין מאכלים טמאים. לא רק במקדש. כמו שאמרנו, חברים וכהנים, הבתים שלהם היו טהורים. בסדר? אני לא נכנסת כרגע, יש מסכת כלים, זה המסכת הכי גדולה, נראה לי, בסדר טהרות, ואולי בכל המשנה. היא מדברת ממש איך מתארים, היו מטבילים גם רהיטים, בסדר? או נגיד, חברים, היו להם כלים שעשויים מאבן, שלא מקבל טומאה. אני לא אכנס לזה, כי זה נושא שאפשר קורס של שנה שלמה. אז אני לא רוצה, אל תיקחו אותי לפינות האלה. אבל הם היו עושים דברים במקדש, אם הם לא היו כהנים? קודם כל, נגיד, אני צריכה להביא קורבן, אני צריכה להביא כשאני טהורה. בסדר? או, כן, יש, בהחלט, מי שעולה לרגל חייב להיות טהור. אבל החברים היו עושים גם עבודה במקדש? לא, הם ישראל, הם לא כהן. מבחינת טהרה הם היו כמו כהנים, אבל הם לא עבדו במקדש, לא כמו כהנים. אם תרצו נדבר על זה פעם, על
על עם ישראל במקדש וההשתחוויה, כאילו, בפני עצמו, אבל כן. אוקיי, אז אני קוראת עכשיו את הרמב"ם ב9, אף על פי שמותר לאכול אוכלים טמאים ולשתות משקים טמאים, חסידים הראשונים היו אוכלים חולין בטהרה, ונזהרים מן הטומאות כולן, כל ימיהם, והם נקראים פרושים. ודבר זה קדושה יתרה היא ודרך חסידות, שיהיה נבדל אדם ופורש משאר העם ולא ייגע בהם ולא יאכל וישתה עמהם, שהפרישות מביאה לידי טהרת הגוף ממעשים רעים, וטהרת הגוף מביאה לידי קדושת הנפש. שימו לב, הרמב"ם הזה לא מסתדר לי עם הרמב"ם שאני מכירה, זה ממש רמב"ם שהוא כזה קוקניק, כל הטהרה הגופנית משפיעה על הטהרה הרוחנית, מאיפה הבאת את זה? לא מתאים לרמב"ם, ובספר שהוא ספר של מצוות, לא ספר של כמו מורה נבוכים שזה הגות, מחשבה במצוות, בסדר? במשנה תורה. הוא היה צעיר. כן. שפרישות מביאה לידי טהרת הגוף ממעשים רעים, וטהרת הגוף מביאה לידי קדושת הנפש מהדעות הרעות, וקדושת הנפש גורמת להידמות בשכינה, שנאמר והתקדשתם והייתם קדושים כי קדוש אני השם אלוהיכם. שימו לב, השם מקדשכם. במקור הקודם הוא אמר לא, הפסוק הזה לא מדבר על טהרה, פתאום פה הוא אומר כן, בסדר? שהעניין של להיות קדושים זה להיות טהורים, לשמור על טהרות, שהחיים שלנו ביום יום יהיו בטהרה. אוקיי, אז הוא אומר יש פה עניין מאוד גדול, כי טהרת הגוף גורמת לטהרת הנפש. מה זה? זה גם עובד הפוך? שטהרת נפש מביאה טהרת גוף? לא, כי נגיד גם אם אני הכי צדיקה בעולם, אם אני לא טבעתי אני נשארת בטומאה. זה מה שהתכוונת? טהרת הגוף? היא שאלה אם גם עובד הפוך. אז אני אומרת לא, יש כאילו, הגוף זה הכלי. אם הכלי לא מתוקן או יש בו חורים, מה שיש בפנים מנזל. אוקיי, הרמב"ן. נכון, ממש. לא בדיוק, לא. אותו משכת אותי. הם כאילו, הם המשיכו, הם לקחו הרבה מעבר לזה. זה נכון, הרבה ממי שחוקר את הכתות וכל זה, מוצאים דברים מקבילים, אבל יש דברים שהם לא קיימים גם בהלכה. הם הרבה מעבר לזה. הם נגיד חיו בכלל בלי נשים, לא היו שם נשים בכת מדבר יהודה. כת מדבר יהודה וקומראן, חיו שם רק כקהילות של גברים, למשל, כדי להיות כל הזמן טהורים. אז זה הרבה מעבר כאילו לתורה, אבל נכון שהבסיס זה מה שהיה בתורה. מי חל שם קדושים? לא, איסיים קראו להם, יש כמה שמות שקראו להם, שהם חיו במדבר יהודה, מערות קומראן, בתקופת בית שני. יותר תורה שנכתב יותר מהתורה שבעל-פה? גם, זה גם אחרי החורבן. נגיד אין להם מגילת אסתר, זה נורא מעניין. מה? הם היו יהודים, אבל זה כת שבסוף פרשה מהיהדות. היו באותה תקופה, היו צדוקים, שגם הם כבר לא חלק מעם ישראל, שהם היו רק דומה קצת לקראים. אבל אנחנו כאילו ממשיכים את הפרושים בעצם. והם פשוט לקחו חלק. אוקיי, אומר לנו הרמב"ן, שכאילו את הרמב"ן אנחנו כבר זכינו להכיר שהתפיסה שלו היא מאוד קבלית, היא הפוכה מהרמב"ם ברוב המקרים. אז מה הוא אומר לנו פה? על הקדושים תהיו. מה הכוונה? שנהיה פרושים מהמותרות. זאת אומרת, יש דברים שהתורה מרשה לנו ועדיין תתרחקו מהם. וכן יפריש עצמו מן הטומאה, אף על פי שלא הוזהרנו ממנה בתורה. התורה לא אומרת לנו תהיו כל החיים שלכם טהורים, אבל הוא אומר זה העניין של ההתקדשות הזאת. קראנו קודם שהטהרה מביאה לידי קדושה. אם אנחנו טמאים אז אנחנו מתרחקים מהקדושה, וקדושים תהיו, זה אומר תשתדלו להיות תמיד טהורים. בעניין שהזכירו במסכת חגיגה, בגדי עם הארץ מדרס לפרושים. אני אסביר ממש על קצה המזלג. עם הארץ זה אנשים שהם היו הפוכים כאילו לפרושים, כמו שאלה כאילו הוסיפו קדושה, הם היו ממש לא כמו שאנחנו מכירים היום, ממש חשודים על מעשרות ועל טהרות ועל הרבה דברים. אז כתוב בהרבה דברים, נגיד שאישה לא תלוש את העיסה שלה עם אשת עם הארץ, כי כאילו היא תטמא אותה, המון. אפילו יש אחד המושגים שנכתב שם, שבגדי עם הארץ מדרס לפרושים. מדרס, יש אחת הטומאות זה טומאת מדרס, למשל שטיח נטמא בטומאת מדרס, כי דורכים עליו. לעומת זאת כיסא או רהיטים או ספה גם, אבל נניח, לא יודעת, מטריה היא לא טמאה בטומאת מדרס, כי היא לא נועדה שידרכו עליה. אוקיי? אז המאמר הזה, שהבגדים של עמי הארץ נחשבים עבור הפרושים, או החברים או הכהנים, כמשהו טמא, כי אולי מישהו טמא ישב על הבגד הזה, כמו שאנחנו יושבים היום.
בטומאה. בגלל שהם לא נזהרו. לא, בגלל שהם ישבו בטומאה, ולכן יש איזושהי הפרדה מאוד מאוד גדולה בתוך העם, בסדר? בין הפרושים ובין עמי הארצות. אז למה שמים שטיחים בבדק? כאילו עם שטיח הוא... כי היום אנחנו טמאים כולנו, גם אם לא יש שטיח אנחנו טמאים. בטומאת מת, כמו שאמרנו. יכול להיות, כאילו, אני הרבה פעמים מנסה לדמיין מה תהיה המציאות העתידית כשננהג בטומאה וטהרה. יכול להיות שיהיה... זה יהיה אותו טומאה לחוק? מה, שלא יש שטיחים? לא, יהיה, אבל יהיה בית כנסת לטמאים, בית כנסת לטהורים. זה יותר מלאכות שאת קוראת עכשיו. הרבה יותר, מה שאני אומרת לכם עכשיו זה טיפה. לא, כאילו מה, זה היה... זה לא ישתנה, ברור שזה יהיה הרבה יותר. כן, נגיד אוטובוס, אני מניחה שיהיה אוטובוס לטמאים, אוטובוס לטהורים. כי... אולי זה מגדרי, מה? אולי, אוקיי. טוב, הוא ממשיך פה הרמב"ן על כל הדרכים שבהם הם מתקדשים. אני... זה רק בבית המקדש, על המקדש וקודשיו אמרנו, כי אם אני מפרישה חלה אני חייבת להיות בטהרה, והמטבח שלי צריך להיות טהור, והמוצרים שלי צריכים להיות טהורים. בסדר? הקמח, המים, הסוכר, השמרי, הכל. פחות 2 קילו, כן, לתחמן, כאילו, לעשות כל פעם קילו. גם זה כבר כתוב, חכמנו לא המצאנו כלום. אז נכון, או שיהיה לנו מטבח נפרד, כמו שיש כאלה שזכו ויש להם מטבח פסח, אז אין לנו מטבח טהור. רגע, מדברים על טומאה וטהרה מבן אדם מת או ממשהו אחר? מהרבה דברים, מת זה הטומאה הכי גדולה, שכרגע אין לנו בשביל הפתרון, כי אין לנו פרה, אבל מתחיל להיות, אבל יש עוד טומאות, הזכרנו את הצרת והעזיבה ועוד לא עברנו לעיקר השיעור, בסדר? אוקיי, אז אתם יודעים ממש, אני מתלבטת אם לקרוא את זה או שתקראו בבית. אומר לנו הרמב"ן, אני אגיד את זה במילים שלי לצערי הרב, אומר לנו, יש לנו פה, אנחנו תת כותרת של בעצם רק מה שקשור למקדש וקודשה, בסדר, זוכרים? ותורה. אומר לנו הרמב"ן, שימו לב רק למודגש, אתם יודעים מה? שבעצם המשכן הוא היה שחזור של מעמד הר סיני. בואו נקרא קודם כל בהכי, אוקיי, את הפסקה הקטנה נקרא. סוד המשכן הוא שיהיה הכבוד אשר שכן על הר סיני, שוכן עליו בנסתר, כאילו השראת שכינה. נוכחות אלוקית קבועה בחיים שלנו, בשביל זה נועד המשכן. כמו שהיה בהתגלות בהר סיני. ואני ממשיך רק במודגש. והיה במשכן תמיד עם ישראל הכבוד שנראה להם בהר סיני. אוקיי, דילגתי על כל מה שהוא כתב, למרות שאני מאוד אוהבת את הרמב"ן. מה שהוא רוצה לומר לנו שהמקדש הוא עושה איזשהו שחזור של קבלת התורה. בסדר, ולכן זה מתחבר למה שאמרנו קודם, שקבלת התורה היא בעצם גרמה לזה לעניין של עלייה קצת מהמצב של הטומאה. והחלוקה בין עם ישראל לבין שאר העמים של... כנסת, מקדש מעט. לא, אל תיכנסי לזה, אני לא רוצה להיכנס לזה, לא. כי בבית כנסת אין שום קדושה שאסור, מותר להיכנס בטומאה לבית כנסת. בסדר, אני לא רוצה להיכנס לנושא הזה, זה נושא בפני עצמו. אוקיי. מה היה לנו במתן תורה? לא הבאתי לכם את זה, אבל זה פסוקים יחסית מוכרים. בשמות י"ט כתוב והתקדשתם וקידשתם היום ומחר וכיבסו סמלותם, היו נכונים ל3 ימים, אל תיגשו אל אישה. אומרים לנו גם רס"ג וגם אבן עזרא, מה זה וקידשתם? וטהרתם. אתם צריכים להתאר לפני מתן תורה, הגיוני סך הכל. והגמרא במסכת ברכות אומרת באימה וביראה וברטט ובזיעה. מכאן אמרו, הזעים והזבים והמצורעים והבאים על הנידות מותרים לקרוא בתורה ובנביאים בכתובים, לשנות במשנה ובגמרא ובהלכות והאגדות, אבל בעלי קרי אסורים. למה? רש"י מסביר לנו, כי זה בא בלי אימה ורטט וכל זה, אלא מתוך קלות ראש וזכות דעת. זה משהו שהוא, כמה שזה קשה, חז"ל כן תולים את זה באחריות של האדם, בסדר? וביכולת שלו כאילו להימנע מזה. קשה לי לדבר על זה, אני לא מבינה יותר מדי, אני רק אומרת שזה סוג של, אם דיברנו על זב ומצורע מצד אחד, שזה כן ממש תלוי בחטא, לעומת זאת שאר הטומאות שעוד לא הרחבנו עליהן, שזה מאדם וחווה, אנחנו כאילו ממשיכים את המצב הזה כבני אדם, זה מצב שהוא לפי חז"ל לפחות, גם כתוב בהרבה מקומות, שהאדם כאילו לא שומר על עצמו ואז הוא מגיע לזה. אז כאילו אתה יכול כאילו לשמור על עצמך. אוקיי, אז דיברנו על גן עדן, עץ הדעת טוב ורע, אחר כך תיקון במתן תורה,
תיקון של זוהמת הנחש, ואז חטא העגל והנפילה חזרה, והפסוק מתהילים, אכן כאדם תמות עוד, והתיקון של זה במשכן. עכשיו אני רק אומרת שזה עוד לא סוף פסוק, כי אנחנו עובדה שאנחנו לא במציאות מתוקנת, כי גם במדבר היה את חטא המרגלים, שהיו אמורים להיכנס מיד לארץ ישראל, כנען. החזון איש ועוד הרבה אומרים שבעצם הר סיני, זה היה הר הבית שהוא נעקר ממקומו ובא לסיני, ששם התקבלה התורה. זאת אומרת, ההמשך, כמו שאומר הרמב"ן, למתן תורה, זה בית המקדש. בסדר, זה המציאות הזאת של השראת שכינה באופן קבוע. אוקיי. מתי אתה 40 שנה במדבר? אחרי חטא המרגלים. חטא העגל קרה ממש בתחילת... בשנה השנייה. כן. באיזה שלב זה ביחס למתן? בשנה השנייה. לא. חטא המרגלים בשנה 40. זה היה ממש אחרי... אני לא זוכרת להגיד במדויק, אבל ממש שבוע-שבועיים. מה? מתן תורה אחרי יציאת מצרים. כן, אבל זה בשנה השנייה. בסדר, היא לא שואלת את זה, היא שואלת מה ביחס ליציאת מצרים. והיה את השבועות שצריך לא שבוע, 3 ימים. אוקיי, גם את זה אני לא... יומיים שהם היו צריכים להתקדש ולהיטהר. אני אומרת פה ממש בנקודה, אם תרצו להרחיב בפעם אחרת, הם היו, כל העניין הזה של אל תיגשו אל אישה, זה היה כדי לבוא עם כובד ראש, ולא מתוך ככה... לא מבולבלים, אבל כאילו לא נוטים אחרי התאוות, אלא לבוא עם התקדשות, גם רוחנית, לא רק התארות פיזית, גם רוחנית. זאת הסיבה. אוקיי. אני עוברת להמשך, על הנושא של טומאה לעומת איסור. מה זה? דיברנו עד עכשיו שהטומאה רלוונטית רק למקדש וקודשיו, אבל אנחנו מכירים את הנושא הזה, ועכשיו ניכנס לעוד סוגים של טומאות, גם כביכול, אני אומרת ממש כביכול, מחיי היום יום שלנו. אז הבאתי תיאור מקסים של הכוזרי, שכל מה שאני קוראת אותו אני בסוף מצטמררת, תכף אני אגיד לכם למה זה, כן, ממש המשפט האחרון שלו, כי הוא כל כך יפה ומרגש. אוקיי, אמר החבר, הטומאה והקדושה, שני עניינים, זה כנגד זה, כמו שאמרנו, טהרה מביאה לידי קדושה, אז אם יש טומאה, זה הפך קדושה. לא יימצא אחד, אלא בהימצא השני. כשיש לנו את המושגים האלה, גם המושגים האלה נמצאים. ומקום שאין קדושה, אין טומאה. כי עניין הטומאה איננו, כי אם דבר שאסר על בעליו לנגוע בדבר מדברי הקדושה, ממה שהוא מקודש לאלוקים, כמו הכהנים ומאכלם ומלבושם, והתרומות והקורבנות ובית המקדש, וזולת זה הרבה. וכן עניין הקדושה, דבר שאסר על בעליו לנגוע בדברים רבים ידועים ומפורסמים. ורב מהם תלויים במעמד השכינה, וכבר חסרנו אותה, הוא כותב את זה בספרד, בסדר? זה ממש לבכות, אנחנו במצב כזה שאין לנו השראת שכינה, אז מה אתם מדברים איתי על קדושה ועל טהרה וכל זה? ומה שאצלנו היום מאיסור שכיבת הנידה והיולדת אינו מפני הטומאה, אבל אלא היא מצווה גרידא מאת הבורא. וכן מה שאצלנו מהחכות האכילה עמה או להישמר מקרבתה, אין זה כי אם מניעות וסייגות שלא יתגלגל עליהן נשכב עמה, זה רק הרחקות, זה לא טומאה וטהרה. אבל חובות הטומאה בטלו ממנו מפני שאנו בארץ טמאה ואוויר טמא. אנחנו בחוץ לארץ, אנחנו כולנו שקועים בטומאה, אין לנו את כל המערכת הזאת שנקראת טהרה, אנחנו לא שם. אוקיי? עכשיו הביסוס למה שהוא אמר, הוא כתב את זה בכתיבה מאוד לירית, יפה. תורה בספר ויקרא, פרק ט"ו. זה פרק, המסגרת שלו שהוא מדבר על טומאות. יש עוד מקומות בתורה שמדובר על טומאות, אבל זה מדבר על הטומאות היוצאות מן הגוף. ושימו לב, זה פרק שהוא בנוי מאוד יפה מבחינה ספרותית. הוא פותח וסוגר בסוג אחד, ובאמצע יש לו כאילו סוג אחד וסוג שני, ובאמצע עוד שני מקרים של אותה קטגוריה. מה מדובר? המקרה הראשון והמקרה הסוגר זה מקרים חריגים, לא בריאים, לא טבעיים, שלא אמורים להיות, שאני כבר אומרת לכם זה זב וזבה, ובאמצע זה המקרים הנורמטיביים, הבריאים, הרגילים, מאז אדם וחווה, בסדר? אולי זה לא תקין ולא נורמטיבי לעולם המושלם, אבל זה לא בא בעקבות חטא פרטי שלנו. אומר לנו, אני צמצמתי פה ממש כל מה שאפשר, אז וידבר השם אל משה וכולי, דברו על בני ישראל ואמרתם עליהם. איש איש כי יהיה זב מבשרו, זובו טמא הוא,
וזאת תהיה טומאתו בזובו, רר בשרו את זובו, החתים בשרו, אני מדלגת, וכי יטהר הזב מזובו, וספר לו 7 ימים לטהרתו, 7 נקיים לזב, וכיבס בגדיו ורחץ בשרו במים, חיים וטהר, צריך לטבול. וביום השמיני ייקח לו 2 תורים או 2 בני יונה, ובא לפני השם אל פתח אוהל מועד, ונתנם אל הכהן ועשה אותם הכהן 1 חטאת ו1 עולה, וכיפר עליו הכהן. בסדר, הוא צריך פה כפרה, הוא מביא קודם כל חטאת ואחרי זה עולה. חטאת זה קורבן שבא על חטאים, עולה זה להתקרבות מחודשת, הכל עולה אל הקדוש ברוך הוא. בסדר, יש פה, הוא צריך כפרה, הוא סופר 7 נקיים, מביא קורבן, מטהר, טובל, מביא קורבן, וזה הסיפור של הזב. בניגוד לזה, מיד בהמשך, ואיש כי תצא ממנו שכבת זרע ורחץ במים את כל בשרו וטמא עד הערב, וכל בגד אור אשר יהיה עליו, שכבת זרע וכיבס במים, טמא עד הערב. עד פה טומאה של אדם רגיל, כאילו הוא לא חטא, הוא לא עשה שום דבר, כאילו מצב נורמלי. וגם אישה שהשכב אותה שכבת זרע ורחצו במים, טמאו עד הערב. אוקיי, אז דיברנו על 2 מקרים אצל האיש, עכשיו 2 מקרים אצל האישה. ואישה כי תהיה זבה, דם יהיה זבה בבשרה 7 ימים, תהיה בנידתה, וכל הנוגע בה יטמא עד הערב. נידה מהתורה זה 7 ימים, וגם היא טמאה. ואישה כי יזוב זוב דמה ימים רבים, זאת אומרת יותר מ7, או בלא עת נידתה, זאת אומרת בזמן מעבר לתאריך הרגיל, על נידתה וימי זובתו המתה, ימי נידתה תהיה טמאה היא, ואם טהרה מזובה וספרה לה 7 ימים, גם 7 נקיים, ואחר תטהר. וביום השמיני, כמו הזב, תיקח לה 2 תורים, 2 בני יונה, הביאה אותם לכהן לפתח אוהל מועד, ועשה הכהן את 1 חטאת ואת 1 עולה, וכיפר עליה הכהן, אני ממש אותו דבר. אז כמו שאמרנו, יש לנו פה 2 מקרים הקיצוניים, שהם לא הכרחי שהם יקרו. אדם יכול לחיות חיים שלמים, וזה לא יקרה לו. בסדר? זה לא אמור להיות, כמו שצרעת, אדם לא אמור להיות מצורע מתישהו בחייו. 2 המקרים הפנימיים, כמו שאמרתי, זה המצבים שהם כן קורים אצל כל בן אדם בריא. אוקיי, הבאתי לכם פה את המהר"ל לגבי, אני מתלבט פשוט אם לקרוא את זה או לא, הוא מדבר על למה אנחנו צריכים את הקורבן הזה, הזבים. כי אומר לנו המהר"ל שהטבע של העולם כולו הוא מורכב מ6, כמו קובייה. כאילו יש לנו ימין, שמאל, קדימה, אחורה, למעלה, למטה. כל המימדים שלנו. ובאמצע יש את 7, שזה הנקודה של הקדושה, שהיא מקרינה ומשפיעה על כל הצדדים. אז כל המציאות שלנו היא כמו 7. מה שקורה עם זב וזבה, הם מתרחקים מן הקודש מעל 7 ימים. ולכן הם צריכים תהליך של חזרה אל המסלול המקודש. ולכן הם צריכים קורבן שמקרב מחדש. אוקיי, זה מה שבעצם, לכן הבאתי את זה, ואומר לנו גם רבי צדוק שהבאתי לכם פה, הוא מדבר פה על מגילת אסתר, משתי 7 ימים אלו כבר היה התחלת בניין הרפואה שנבנית ב7 ימים. אוקיי, הוא אומר, 7 ימים זה התיקון מחודש, ולכן כמו שאמרנו, הזבים מביאים קורבן. זה כאילו יצא כבר מהמסגרת הטבעית של 7. אוקיי, אז עד פה דיברנו על מצבים של טומאה, שאלתם על מצבים נוספים, הנה הבאנו פה 4 מצבים. יש לנו פרק נוסף בספר ויקרא, שזה פרשת העריות, כל הקשרים האסורים בין בני אדם. אז הקדוש ברוך הוא אוסר עלינו, מצווה אותנו, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו, וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שם לא תעשו, וחוקותיהם לא תלכו. ובין היתר, בין כל היחסים האסורים, ועל אישה ונידה טומאתה לא תקרב, בסדר? יש איסור של קרבה לנידה, לא קשור למקדש, לא קשור לטומאה וטהרה, כמו שאסור לבן אדם להתחתן עם חמותו או כל מיני דברים כאלה, אז גם אסור לו להיות בקשר אינטימי עם אישה נידה. בסדר, ויש עוד פסוק שלא הבאתי לכם, כי זה פשוט קצת חוזר על עצמו, בויקרא כ' כתוב ויש ירשקה אישה נידה וכולי, ונכרתו שניהם מקרב עמם, זה כרת, אוקיי? זה לא קשור בכלל לבית המקדש. את ההלכות האלה אנחנו שומרים עד היום. אני רוצה לתת איזשהו הסבר היסטורי קצר. סדר טהרות במשנה זה הסדר הכי גדול שיש. הוא מכיל הכי הרבה הלכות. לצערנו עם חורבן הבית לאט לאט הפסיקו לשמור את כל הטהרות, כי כבר אין למה, וכבר לא הייתה פרה אדומה. היו אפילו בבבל עוד כאלה שהיה להם עוד אפר פרה אדומה, אבל זהו, זה נגמר. לאט לאט כבר נפסקה הנבואה, נבחרה במקדש, גלינו, ואז גם הטומאה, כאילו הפסקנו לשמור על טהרות. אז בגמרא, בתלמוד הבבלי, יש לנו רק מסכת נידה. אין את כל סדר טהרות, אין. כי זה לא רלוונטי, אז אולי היה והוא נעלם עם השנים, אולי לא נכתב בכלל, כי זה נכתב בבבל, בגלות, ולכן יש רק מסכת נידה. תכף ניתן כמה דוגמאות ממסכת נידה.
שזה רלוונטי כאילו לחיי הימים שלנו. אז אני רוצה להסביר הרבה דברים במסכת נידה. חכמים עושים לנו כבר את ההבחנות. זה לבית המקדש, אבל זה לא טהרות, זה לבעלה. בסדר? כבר שם יש את ההבחנה בין שני התחומים. ובשולחן ערוך אין הלכות טהרות, כי הוא נכתב לבני הגלות, אין הלכות בית המקדש, אין כלום. מה יש? איסור והיתר. איסור והיתר, בשר בחלב, הלכות גיור, הלכות ברית מילה. יש גם הלכות מתי בני זוג מותרים ומתי הם אסורים. זה לא הלכות טהרה, זה איסור והיתר, זה נכנס בכרך שנקרא איסור והיתר בשולחן ערוך. אוקיי? זה לא, עכשיו אנחנו מאוד מתבלבלים כי משתמשים היום במושג הזה, אישה טהורה וכל זה, זה לא רלוונטי. אבל זה לא באמת קשור. תשמעי, לדוגמה, למשל בנידה. אני רוצה להסביר. יש איזה קשר, כי עובדה זה נופל על אותה תקופה, ועכשיו תכף, השאלה שלך מרימה לי להנחתה, כי אני אביא דוגמה של הפרדה כבר בתורה. עכשיו, אבל זה עדיין שתי מערכות נפרדות. אני עכשיו מביאה דוגמה, הבאתי כמה דוגמאות, להראות שזה שתי מערכות של הלכה, שהן בחלק מהזמן חופפות, אבל זה מערכות שונות. דוגמה ראשונה, הגמרא, התורה, מדברת לנו על טומאת יולדת. כמה זה טומאת יולדת? נכון, גם נכון, אוקיי. וידבר השם למשה לאמור, דבר לבני ישראל לאמור, אישה כי תזרע וילדה זכר, וטמאה 7 ימים. אישה שילדה זכר בברית של הבן שלה היא טהורה. זה כי מני דת ואותה תטמא, וביום השמיני ימול בשר עורלתו. רגע, אבל זה לא נגמר. ו30 ימים תשב בדמי טהרה. עכשיו, חוץ מהשבעה, יש לה עוד 33 ימים של דמי טוהר. בכל קודש לא תיגע, אל המקדש לא תבוא, עד מלות ימי טוהרה. זה בזכר. זאת אומרת, סך הכל יש לנו פה שבוע, היא טובלת, היא מותרת לבעלה, אבל סך הכל 40 יום היא טמאה ואסור לה לנגוע בקודש ואסור לה לבוא למקדש. אז אנחנו רואים שלמרות שהיא טבלה, היא טמאה. בסדר? היא מותרת, אבל היא טמאה. ואם נקבה תלד, לטמא שבועיים כנידתה, ו60 יום ו6 ימים תשב על דמי טוהרה. שוב, יש לה דמי טוהר, יכול להיות שיש לה עדיין דם, אבל היא מותרת. היא טמאה למקדש, אבל היא מותרת. זה נקרא דם טוהר. ובמות ימי טוהרה לבן או לבד, תביא כבש בין שנתו לעולה, ובין יונה, או תור לחטאת, אל פתח או אל מועד, אל הכהן. אני חייבת לומר, אני לא יודעת אם הבאתי את זה, רק רגע נראה. לא הבאתי את זה, אני אגיד לכם בעל פה. שימו לב שיש פה משהו מאוד מאוד חריג. מה היולדת מביאה? איזה קורבנות? היא מביאה קודם עולה ואחר כך חטאת. איך זה יכול להיות? הרי החטאת, הגמרא מדברת על זה כמו פרקליט שבא לרצות. הוא בא כאילו לחפר על החטא שלנו, ואז מביאים את העולה. פה זה לא ככה, לפי התורה זה הפוך. למה? כי כנראה שהאישה שילדה היא לא חטאה. בסדר? אל תביאו לי את ההסבר של הגמרא, שהיא אומרת שהיא, אפילו בלב, היא לא אומרת, שהיא לא תלד יותר, כי היא סובלת, זה הסבר שהוא כל כך מעצבן, אז בעזרת השם נביא אותו בשבוע הבא, את ההסבר האמיתי לדעתי, למה יולדת כן צריכה להביא קורבן, לא קשור לשום חטא. יולדת היא נמצאת ליד הקדוש ברוך הוא, היא בדרגה מאוד מאוד גבוהה. אוקיי, אז זה דוגמה אחת על שתי המערכות, שהן לפעמים מקבילות, לפעמים לא, בסדר? מבחינת איסור והיתר היא מותרת, מבחינת טומאה וטהרה היא טמאה. דוגמה שנייה, 17, מסכת יומא על יום כיפור. כל חייבי טבילות, שהגיע הזמן שלהם, טובלים כדרכם ביום כיפורים. אם הגיע הזמן שלי לטבול, בול זה נופל על יום כיפור. צריך לטבול, להפך, יום כזה קדוש, אני רוצה להיות בו טהורה. יפה. למה? כי היום אין לנו טהרה. נכון, נכון. נידה ויולדת טובלות כדרכם בליל יום כיפורים. הגיע הזמן לטבול, טובלים. למרות שאנחנו כמובן לא מתרחצים ועיניתם את נפשותיכם. למה? כי יש חשיבות להיות טהור. בעל קרי טובל בו אחד המנחה. אוקיי? ומדובר פה זבים, צורעים, כל מי שצריך טובלים כדרכם. בסדר? למה? כי טובלים כדי להיות טהורים. ויש עניין, בטח ביום הכי קדוש, להיות טהורים. היום המקוואות סגורים ביום כיפור ובתשעה באב. למה? כי יחסי אישות אסורים, ואנחנו טובלים רק בגלל איסור והיתר, ולכן, בגלל שזה אסור, ממילא, אז גם לא טובלים. אבל יום כיפורים שהוא יום קדוש, ואנחנו טובלים כדי להיות טהורים,
אז כן, אז בהחלט יש עניין להיות טהור ביום כיפור. אוקיי? אז עוד חילוק בין איסור והיתר ובין טומאה וטהרה. לא הבאתי לכם בעצם, בית יוסף מביא דיון מאוד מאוד גדול על העניין אם טבילה בזמנה מצווה או לא מצווה. כי יש כל מיני דעות שברגע שאדם יכול, הוא חייב להתאר, לא למשוך את הטומאה שלו עוד ועוד, כי כמו שאמרנו, זה כאילו אוטם את הנשמה שלו. בסדר, לא הבאתי את זה לכם כי זה פשוט, זה למדני קצת, כל העניין של כן טבילה בזמנה מצווה, לא מצווה, מה קורה היום, אבל בגדול יש כמה וכמה ממפרשי הגמרא, רמב"ן, רשב"א, תוספות, שאומרים שבעבר נהגו שתי טבילות, אחת בסוף נידה, בסוף שבעה מהתורה, ושנייה מדרבנן בסוף שבעה נקיים, שזה מתיר אותה לבעלה. בסדר, זה רק מראה ששוב, יש לנו את הפיצול הזה בין שתי המערכות. דוגמה נוספת, אני ב-18, נידה שנאנסה, נאנסה בלי רצונה, לא אונס שאנחנו משתמשים בזה היום, אלא משהו שקרה בלי להתכוון. וטבלה, דוגמה קלאסית, היא הלכה על הגשר ונפלה למים. מה המצב של, מה סטטוס? טהורה או טמאה? היא בחיים, בסדר, יצאה מזה טוב, היא יודעת לשחות. אמר רב יהודה אמר רב, טהורה לביתה ואסורה לאכול בתרומה. אם היא אשת כהן, היא מותרת לבעלה, אבל אסור לה לאכול תרומה. נכון, אמרנו תרומה צריך לאכול רק בטהרה. למה? יש פה המשך, בואו נראה את המודגש. בעלה חולין הוא, וחולין לא באה כוונה. בשביל חולין אני לא צריכה להתכוון. מספיק שזה קרה לי, נפלתי למים, בלי חציצות, הכל בסדר? כן, זה בסדר, היא עכשיו מותרת לבעלה. אבל כדי לעלות לרגל, כדי לא לאכול קורבן פסח, כדי להפריש חלה, לאכול תרומה, היא צריכה להתכוון בטבילה שלה. אוקיי? כמו שאמר, מה זה? מאוד מעניין. הנושא, בית המקדש זה בכלל יש בו המון עניין. מה זה, סליחה? בטח שאפשר. למה, מה הבעיה? לא, מותר ללכת לים ולמעיינות. אוקיי, תכף אני אענה לך, כי פשוט רק לא אשכח מה, באתי להגיד לך משהו ושכחתי. שכוונה או לא כוונה? כל הנושא של בית המקדש, יש לנו עולם המעשה, עולם הדיבור ועולם המחשבה. במקדש יש המון את עולם המחשבה. תחשבי, יש מצב שנקרא פיגול. אם הכהן שמקריב קורבן, הוא חושב על משהו אחר, הוא פוסל אותו. רק במחשבה. בסדר, זה רק לדוגמה, אבל כאילו העולם של המקדש, מה זה? מחשבה ממש קובעת. כן, כן, ממש, כן. ולמה שאתה אמרת, אז מה שהרבנות דורשת אני לא יודעת מה, אבל אף אחד לא צריך לפקח על המצוות שלי. אני יכולה בהחלט ללכת לים או לאגם או למעיין, מעיין שהוא כשר לפי ההגדרות ההלכתיות, ולטבול שם ואין שום איסור בזה. אני גם מנחה מי שמעוניינת או יכולה, נגיד בטיול בכנרת, אין בעיה לטבול שם. מצוין. יותר מזה, זב נדרש לטבול במים חיים, מקווה לא עוזר לזב. אז הוא חייב מים חיים. אפילו היה איזה אבא אמינא לעשות מקוואות על מעיינות, כדי שיהיה ככה לחומרה, מי שרוצה להחמיר אפילו בזבה שיצפה, זה דיון שלם, מרתק, אבל זה יותר משובח. לכלים, האם אני גם לברוס לברכה, אז עדיין זה נקי עכשיו? לטבול כלים את מתכוונת? כן. גם אם לא ברכת תעשית את המצווה. כן, נגיד אם יש כל מיני חומרים שיש לנו ספק לגביהם, אז טובלים בלי ברכה. גם מצבים אצל אדם שאת לא בטוחה אם צריך או לא, אז טובלים בלי ברכה. העיקר זה המצווה, זה לא הדיבור. אנחנו בעולם המעשה. אוקיי, אז הבאנו עוד דוגמה על החלוקה בין שתי המערכות האלה. דוגמה אחרונה שאני מביאה זה אישה שעסוקה בטהרות, למשל כמו שאמרנו היא מפרישה חלה או עושה כל מיני דברים למקדש, היא צריכה לבדוק את עצמה שהיא לא נטמאת. ואז מתוך זה אמרו, היא גם צריכה בדיקה לבעלה, כאילו לדעת שהיא לא נטמאה. אבל אם היא לא עסוקה בטהרות, היא לא צריכה בדיקה. בסדר? אני רק נותנת דוגמאות כדי להראות איך הגמרא עשתה לנו את החלוקה. יש את המון דוגמאות כאלה. רק הבאתי כדי שתתאמו להבין שיש לנו פה שני סטים. בדיוק, ממש. אוקיי, אז עד פה סוגי הטומאות, כמו שאמרתי, הם קשורים בקטע הפיזי, זה קורה באותו זמן שהאישה היא טמאה, היא גם אסורה, זה כן, אבל יש דברים שבהם היא... מותרת, אבל היא
שהיא טמאה. נכון. זה משהו אחר. נכון, כמו שאמרנו. אוקיי, והמקום... אפשר יכולה לנשק ספר תורה? כן. יושי נקד? כן. הבאתי פה קודם... אישה יכולה להחזיק ספר תורה? כן. שנה מתי? לא משנה. מותר, כתוב בשולחן ערוך מפורש, יש שם גם נדמה לי מגן אברהם על זה. להחזיק ספר תורה ונשק. דברי תורה לא מקבלים טומאה. איפה? הבאנו מקודם, או שלא יקרה. יש אנשים שאומרים שזה... נכון. אם תרצו אפשר לעשות על זה שיעור בפני עצמו, שנייה, אני תכף אגיד את זה. לא, כי ביום שהיו עובדים, שמחת תורה, הייתי בכנסת אוקיי, תכף אני אענה לך. מה שהקראתי קודם ממסכת ברכות, הזווים והמצורעים ובאים על הנידות מותרים לקרוא בתורה, ובנביאים וכתובים ישנות במשנה בגמרא, הלכות והגיות, חוץ מבעלי קרים, ולכן עזרא תיקן לבעלי קרי לטבול, למה? לא בגלל טומאה, אלא כדי שלא יהיו עסוקים רק בנושא של תאוות. שכאילו... זה על תפילין, שנשאל אותך... אתם ממש מושכים אותי לדבר על זה, ואני מתאפקת ממש, כאילו זה פרק שלם בספר. מה שקרה, בהתחלה שקראנו את הכוזרי, יש המון הרחקות. שההרחקות, הבאתי עכשיו בדיוק את התשובה של הרב עובדיה, בדיוק על השאלות שלכם. שההרחקות נועדו כאילו כדי להתרחק מהעבירה. אבל בהרבה תחומים, עכשיו אני אומרת בעיקר באשכנז, המשיכו את המסורת הארץ ישראלית שהייתה בזמן המקדש. אז כן דיברו על טומאה וטהרה. עכשיו עשו העתק הדבק מבית המקדש לבית הכנסת למשל. גם עכשיו, עד כדי כך שהיו כאלה שאמרו שאסור לה להתפלל, אסור לה לברך. מאיפה הבאתם את זה? והרמב"ם יוצא נגד זה, הרב עובדיה ממש משתולל על זה, כאילו מאיפה הבאתם את זה? היא חייבת. אז כאילו, ראיתי תשובה של האדמו"ר מצאנז, איך קוראים, שתכף אני אזכר, אלברשטיין, הוא אמר שאסור לה אפילו לדבר בלשון הקודש, לדבר רק יידיש. למה? כן, בדיוק. עכשיו, מה האתיופים עשו? להם לא היה בית שני, הם גלו אחרי בית ראשון, הם המשיכו מנהגי טומאה וטהרה. גם יש שם דברים מדהימים, הם לא מתקרבים למתים, הם ממש מתרחקים. נשים מוהלות, למה? כי בזמן הטומאה, שגברים הם בכלל באוהל נפרד, נשים הם אלה שמתעסקות עם זה, כי התינוק עם האמא, גברים לא רוצים להתאמה. הם ממש חיים את הנושא הזה. של בית ראשון. כן, של טומאה וטהרה, כן. האתיופים, כן. איפה שם? מעניין. בחוץ לארץ, ויש שהם ממשיכים את זה עוד בארץ. נגיד טומאת יולדת, היא לא יוצאת מהבית 80 יום או 40 יום, כאילו, והם מאוד מחמירים בזה. והם כועסים שפה בארץ הם כאילו, הם מחפפים כאילו במצוות. לגמרי. אוקיי, אז יש לו ערבוב מושגים. זאת אומרת, מה שקרה, אז כמו שאמרתי, זה היה בעיקר אצל אשכנזים, אחר כך זה נכנס גם לספרדים, כשהתחיל לעלות הקבלה. אבל זה לא, היום אני רק רוצה להדגיש, אנחנו לא נמצאים בעולם של טומאה וטהרה, אלא רק באיסור והיתר. בסדר? ויש פה שאלה שנשאלה, הרב עובדיה יוסף נשאל עליה, אני רק עושה הקדמה, הוא מביא לנו לפני זה מצטט תשובה שהגאונים כתבו, הגאונים זה בערך קצת לפני המאה העשירית, כאילו לפני הראשונים, יש את החפיפה קצת לפני נגיד הרמב"ם, תשובה של הגאונים, אחר כך הוא מצטט, לא, כאילו חתכתי, אז לא כתוב תשובה של הרמב"ם, שימו לב עם מה הם התמודדו. הוא עדיין בחיים? לא שמעתי, סליחה? לא, הוא עדיין בחיים? לא. הרב עובדיה לא, הוא נפטר לפני 10 שנים, משהו כזה, נדמה. נשאלתי אודות משפחות שעלו מחול לארץ ישראל, חדשים מקרוב באו, ובחול נהגו שהאישה בימי נידתה מתרחקת מכל מלאכות הבית, ואינה מבשלת לבעלה ולבני ביתה, ואינה נוגעת במאכל ובמשקה. מה, סליחה? כן, האמת כן. גם ראש חודש. זהו, חגיגה. הם היו רוצות את זה עכשיו. ובכלי המטבח, וישנה במיטה מיוחדת בחדר נפרד, ועוד חומרות רבות, אשר הם כבדים מנשוא. ונפשם לשאול הגיע, האם יכולים כיום לבטל מנהגם בלי התרה? בלי התרה. מפני שהיו סבורים שכך שורת הדין נוטה. הם חשבו שזאת ההלכה. אז יש פה איזושהי טעות. אני אומר, האם יכולים להתיר את המנהג הזה? אוקיי, אז הוא מביא לנו תשובה של גאוני מזרח ומערב, סימן ממדלת, תשובה של הגאונים. שאלתם, דאמרי רבנן, כל מלאכה שאישה עושה לבעלה, אישה נידה עושה לבעלה, זה בגמרא שלנו, בבבלי, חוץ ממזיגת הכוס והצעת המיטה והרחצת פניו, ידיו ורגליו, שזה מעשים אינטימיים, שכאילו בין בני זוג, אז את זה היא לא עושה. ובמקומנו, ממשיכים עם השאלה,
אנו מחמירים על עצמנו שלא ייגע אדם במשכב ומושב של נידה, זה טומאה, טומאת משכב ומושב, נגיד הכיסא שהיא ישבה עליו, ואינה עופה ואינה מבשלת לנו כל יום נידתה, עד שקמו תלמידים תלמידי חכמים, שהם ביקשו לשנות מנהגנו, אמרו אתם התבלבלתם, כל זמן שאין לנו טהרה משאר טומאות כגון טומאת מת, ושלושה דברים אלו לא אסרו חכמינו מפני טומאה, אבל דברים הם שמביאים לידי הרגל עבירה ולעשות סייג אסרו. מה אומרים התלמידי חכמים? אתם מערבבים פה את שתי המערכות האלה. זה שיש הרחקות זה סייג לעבירה, זה לא קשור לטומאה וטהרה, כולנו טמאים, אנחנו טמאים מתים, יותר מזה. אבל יש מנהג עממי של להחמיר מאוד. תשובה, מה עונה הגאון? דברי התלמידים יש להם עיקר, הם צודקים, באמת לא צריך את כל ההחמרות האלה. לפיכך מה שפרשו מהמטיבתא הקדושה, מהישיבה, כדין פרשו, כן, נכון, ככה צריך, הם צודקים. שנידה עושה לבעלה כל המלאכות, חוץ משלוש אלו שיש בהם הרגל עבירה. שכיוון שאין מקדש ואין לנו יכולים להתאר מטומאת מת ולאכול חולין בטהרה, אין לנו לפרוש מן הדברים האלו. זאת אומרת, כל הדברים האלה הם זכר לעולם הטהרות של המקדש. עכשיו, שיש עמי הארץ שיפרצו ויבואו לידי עבירה, ראו שינהגו איסור לעשות סייג לתורה. בסדר? אז תישארו עם ההלכות האלה. למה? כי האנשים לא כל כך מבינים מה מנהג, מה חומרה, מה ההלכה, מה דאורייתא, מה בזמן המקדש, אז תישארו עם זה וזהו. והם דורשים זאת ברבים. זאת אומרת, הלכה ואין מורים, כן. כאילו, אל תפיצו. אתם התלמידים יודעים שזאת ההלכה, שאישה מותרת לעשות הכל, אבל אל תדברו על זה, כי הם לא מבינים יותר מדי, והם עלולים להפסיד את כל מה שהם עושים עד היום. פעם לא עשיתו. מה זה? פעם לא מבשלים גם. בזמן המקדש, אם היא מבשלת, אז האוכל טמא. עכשיו... אישה אתה רוחצת תנאה לדבר, היא נגלה בגבל? מה זה רוחצת? מגיעה לו את הקנקן, היא מגיגית. זה ברזיל. לא, תחשוב שאתה צריך, מי יחזיק לך? אתה צריך כאילו מישהו עם קערה, מישהו ישפוך עליך, אין ברז. אתה צריך כאילו שמישהו זה, ואתה עושה ככה, אז היא עוזרת לו, שופכת לו את המים. היי, ועכשיו כאילו, אז זה מה שאמר הגאון, ועכשיו הוא ממשיך מהרמב"ם, אבל אנשי מצרים, כשהרמב"ם הגיע למצרים, היו שם המון קראים, והיהודים גרו בקרבתם, והיו המון השפעות. אנשי מצרים, מצינו שנוטים בזה לדברי מינות, מינות זה כפירה, והולכים אחר סידור הקראים. אם מנהגכם שלא תיגע בימי נידתה בסף של הבית, ולא תלך על מחצלת וכדומה, נכון? תומת נדרס. וכדומה, ורוחצות בבין השמשות ואינן טובלות במקווה, זוהי מינות גמורה ולא מנהג, וראוי להכריח בני אדם ולקופם לדין התלמוד ולא יותר. אתם עוד מערבבים, ואז מרוב חומרות אתם מגיעים לכולה, כי הם היו... לא, הם היו מתרחצות בבית. מי? בזמן הרמב"ם במצרים. כן, למה? בגלל... הם בהשפעת הקראים. בהשפעת הקראים. כן, כן, ידוע. תשמעו מה הוא אומר פה, כמו שעשינו אנחנו בארץ מצרים, זה ידוע דרך אגב ממש, והחרמנו בספרי תורה בכל בתי הכנסת, שארורה כל אישה שלא תספור 7 נקיים, או תבטל הטבילה, או תרחוץ בלבד כמנהג הקראים, ואפילו עם טבילה. ואמרנו להם שהנגיעה באוכלים ובבגדים מותרת. בסדר? הרמב"ם אומר, אתם הרבבתם פה את כל המושגים. מצד אחד לא טובלים, מצד שני אוסרים על נגיעה ובישול וכל זה. וסיים, שהנוהג איסור בדבר ורוצה להתיר, יתיר. לא צריך פה בכלל התרת נדרים, זה טעות, אין פה שום עניין. ואם רוצה להמשיך במנהגו, לתוספת סייג, להתרחק מן המידה, יש לו לעשות כאן. מותר לך, אם אתה עושה, אתה מבין שזה לא הלכה, ואתה עושה את זה רק בשביל להתרחק. אז זה בסדר. אבל אם הוא סובר שיש איסור שתיגע נידה במאכל או משקה, ונתרחק מזה מפני האיסור, זה יצא מכלל הרבנים. הרבנים זה אנחנו, היהודים. וכפר בתורה שבעל פה, בכל המסורת של חז"ל. זה מה שמתפרסם מהוראותינו. וכולו אמת, לא יחלוק על זה, אלא אם הוא שחל טיפש, או מי שאינו מדקדק בתורה. הוא מגנה האמיתיות אצל ההמון. המון העם שלא מבין, הוא מושפע מהקראים ומגיע לעבירות חמורות. עד כאן תורף דברה של הרמב"ם. עכשיו ממשיך הרב עובדיה. ועל פי הוראת רבנו הגדול הרמב"ם, נתפשט המנהג להקל בכל גלילותינו, להרחיק אותנו מדעת הקראים והכופרים בתורה שבעל פה, וסבורים שדיני טומאה וטהרה אלו נוהגים גם בזמן הזה, ולכן בוודאי שיש לבטל מנהג החושבים להחמיר בזה מצד הדין. ואפילו אם יש ספק שמא אבותיהם נהגו כן לסייג ולגדר,
תלינו להקל ורשאים לבטל מנהגם בלי התרה. והתרתי איזה מנהגים שהתפשטו להחמיר, והקרוב אליי שנהגו כאן בחושבם שהם אסורים מן הדין, הם טעו בהלכה, לא כאיזה חומרה. מסקנה דדינה, שמנהג המשפחות האלו שבאה מחול ונהגו הרחקות יתרות, ובכלל זה שלא לבשל לבעלה בימי נידתה ואינה נוגעת במאכל ומשקה, יש להתיר לבטל מנהגם בלי שום מטרה. והמחמירות בכל זה גורמות להפרת שלום בית. ולכן אין לנו להוסיף על החומרות שהזכירו רבותינו חכמי התלמוד והפוסקים, שכל המוסיף גורע. וצור ישראל יצילנו משגיאות ומתורתו ירן מפלאות ויעיר עינינו בתורתו, אמן.